היום נסביר איך אנחנו מייבאים קובץ אוטוקאד ברקע. הפקודה שמאפשרת לנו לייבא קובץ ברקע נקראת אקסרף. אז בואו נרשום את זה באוטוקאד, אני רושם אקסרף, נפתח פה חלון, אני עושה אטאץ', מחפש את הקובץ המדובר, נגיד פה אדריכלות. כאן בדרך כלל אני, אני לא נוגע בשום דבר, כאן אני עושה אוקיי, והוא כבר מייבא את הקובץ. מה עשה פה? הנה, הוא איב. האוטוקאד, אני פה הבאתי קובץ של אדריכלית ברקע. מה היתרון? בואו נראה מה קורה פה. אני לוחץ, אתם רואים? הכל נהיה דלוק. אני לא יכול לעשות פה שום שינוי בקובץ, אין לי אפשרות לעשות שום שינוי. הקובץ נמצא פשוט ברקע, והיתרון שכמהנדס, נגיד, אני יכול לעבוד על זה ולבנות את כל הקונסטרוקציה בלי שהאדריכלות תפריע לי. אז דבר ראשון, זה היתרון, הר... זה היתרון הראשון, שהאדריכלות לא מפריעה לי. וגם מבחינת השכבות, השכבות פשוט באות בקבוצה אחרת. זה לא מתערבב עם ה... זה לא מתערבב עם, ה, עם השכבות שלי. חוץ מזה, אני יכול לעשות אופשן, הגדרות, לשחק עם הבהירות של ה-XF, אם אני רושם פה 0, אז האדריכלות בהירה מאוד, ואם אני רוצה להחליש את זה, אני חוזר לאופשן, וכאן אני יכול להחליש את כל האדריכלות, ואז זה הרבה יותר נוח לעבוד על זה. אני עכשיו יכול לשחק עם זה, אני יכול לעשות נגיד קונטור שלי. אני עושה את הקונטור נגיד של הבטון, אני יכול למקם עמודים וזה מאוד מאוד נוח לעבודה. בואו נעבור שנייה על כל ההגדרות שיש כאן. אז אמרנו, הטאץ' זה כדי לייבא, אוקיי? יש לנו, בעצם זה פה, אני לוחץ כאן, ו... אני עושה קליק ימני, ויש לי פה כמה אופציות. דבר ראשון, אני יכול לעשות open, הוא פותח לי את הקובץ המקורי שיש לי בתוך הקובץ. אוקיי? Okay. בוא נחזור. אז הוא פתח לי את המקור, בלי שאני צריך לחפש אותו. זה הדבר הראשון. שנייה, זה נתקע פה. כן, נחזור לכאן, אני לוחץ, קליק ימני. אני יכול לעשות endload. מה זה endload? הוא פשוט הוריד את הקובץ מה... הוא הוריד את ה xrf מהקובץ, אבל הנתיב עדיין נשמר. זאת אומרת, אני רוצה, נגיד, לחזור, להטין שוב, שוב פעם, אז אני עושה רילוד, ואז הוא מייבא אותו שוב פעם. למה, למה זה מועיל הדבר הזה? זה מאוד מועיל הרבה, כשה xrf פה זה די פשוט, ה xrf די פשוט, אין הרבה, אין הרבה קבצים. אבל יש פעמים שמדובר בפיתוח, בכבישים, בהרבה הרבה הרבה קבצים, ואז כל הקובץ אוטוקד נהיה מאוד מאוד כבד. ואז, ברגע שעבדנו וקיבלנו את המידע שחיפשנו, אפשר פשוט להוריד אותו, לעשות endload, ואז הקובץ נהיה הרבה פחות כבד, ואז אפשר לעבוד ביותר uh, זרימה. זה, ראינו את זה. בואו נחזיר את ה-XRF, רילוד, יש לי גם אופציה לעשות דיטאץ', זאת אומרת, דיטל זה פשוט לנתק לנתק לגמרי <coughs> את הקובץ. אז עכשיו, אתם רואים, הוא כבר לא נמצא פה. אז בואי נחזר, נחזיר אותו, אני עושה הטאץ', מחפש אדריכלות, ואז הוא מייבא אותו. הוא חזר לכאן. אתם רואים עכשיו שהקו שלי לא נמצאת, אז מה שאני צריך לעשות זה draw order, enter, back, ואז הוא, מ הוא, הוא זורק את ה-x רף למטה למטה, ואז אני רואה את הקווים שלי. בואי נחזור לקובץ הזה, נגיד שאני עבדתי על אדריכלות ושבוע כמה ימים אחרי זה אני מקבל אדריכלות חדשה, מאדריכלית כי היא עשתה כמה שינויים. ואז במקום לעשות דיטאץ' ואז שוב פעם לעשות רילוד, נכון? אמרנו צר, צריך לעשות דיטאץ' ואז עוד פעם הטאצ' כדי לייבא אותו, כן? כל פעם שאני אני, נגיד רוצה לייבא קובץ חדש, אני חייב לעשות d עדיף, מאוד מומלץ, תמיד לעשות d ואז לייבא נגיד קובץ חדש, ATTACH, אבל נגיד שאני לא רוצה לעשות את זה, יש לי עוד אופציה, זה לעשות change, Select New Pass. Select New Pass, זה נותן לי האופציה לפעור בקובץ אחר, ואז האוטוקאד, יביא קובץ אחר בדיוק באותו מקום. נגיד שהאדריכלית עשתה את אותה אדריכלות, אבל היא שינתה נגיד פה דברים. היא הוסיפה פה נגיד מרפסת, היא שינתה כל מיני דברים, אבל הקובץ הוא בדיוק באותו מקום, נכון? הוא לא זז. אז אני יכול פה לעשות Select New Pass, אני אחפש את הקובץ החדש שקיבלתי מהאדריכלית נגיד היום, ואז אני אבחר אותו, וברגע שאני אבחר הוא יגיע בדיוק לאותו מקום. ואז אני לא צריך ל ל ל לעשות DITESH, a ואז למקם אותו מחדש, הכל נמצא, eh, הכל מגיע באותו, באותו צורה שזה נמצא עכשיו. Eh, והדבר האחרון שאני רוצה רק להראות בקצרה, זה אפשר לעשות X-Clip. X-Clip זה פשוט, eh, אני יכול לשחק ולחתוך ול חלק מה-XRF, אני עושה New Bונדרי, רקטרנגולר, ואז אני יכול לבחור, ואז הוא נותן לי רק חלק מה-X רף. נלמד בסרטון אחר מה זה X קליפ, אבל רק שתדעו שב-X רף אפשר לעשות X קליפים. ונעבור על האופציה האחרונה. אני רק מבטל את ה-X קליפ הזה. מבטל שנייה, X קליפ, Select Object, Delete. אז בואו נגיד שעכשיו אני סרטטתי פה עמודים, קירות. כל מיני דברים, אוקיי? Okay? ואני רוצה להדפיס את הדבר הזה, נגיד את הקונסטרוקציה שאני בניתי, אני רוצה להדפיס על הרקע של האדריכלית, על הרקע של האדריכלות, אבל אני רוצה שהאדריכלות תצא חלשה והקונסטרוקציה שלי תצא עבה, נכון? זה המטרה. אז כשאני עושה הדפסה, דבר ראשון, סליחה, צריך להגיע לשכבות, אני מגיע פה לשכבות, אני בוחר ב-XF, מגיע לכאן, בסיכון כל A, ופה אני יכול לבחור בבהירות בהדפסה. זה כבר בהירות בהדפסה. מה שראינו מקודם זה היה בהירות בתצוגה, אבל פה זה בהדפסה. אני בוחר נגיד אה, מספר בין 0 ל-90, בוא נגיד 80 זה מספר די בסדר, בדרך כלל בין 70 ל-90. אני עושה אוקיי, ואז הוא החליש לי, מאוד מאוד החליש את ה-x חף, נכון? אז בואו נגדיר, באופשן אני יכול עכשיו לעשות 0. אני גם יכול, אתם רואים פה, אפשר גם להוריד, לעשות הרבה יותר בהיר ממה שיש. אוקיי, okay, אבל בכל אופן זה מאוד חלש. למה זה מאוד חלש? בגלל ה-transparency, זה נקרא Transparency. אני חוזר שנייה ל-XRF, פה לשכבות, ויש פה Transparency. Transparency זה אופציה, זאת אופציה לשחק בבהירות בהדפסה. אז בואו נסגור את זה. אמרנו שבין 0 ל-90, בחרתי ב-80. אני עושה נגיד הדפסה עכשיו. אני בוחר dwg2pdf. בוחר את ה-CTB שלי, דוד, ו-A4 מספיק, אני רוצה בקנה מידה 1 ל-50, ומה שמאוד חשוב זה לסמן פה Plot Transpירacy, אני בוחר כאן, Center to Plot, Window, ונגדיר את החלון, זה את החלון, אוקיי, אני עושה Preview רק שתראו מה קורה פה, הנה. אתם רואים? כל האדריכלות חלשה מאוד, ואני רואה את הקווים שלי שעשיתי, נגיד, עמוד פה, הוא נהיה עבה. זה היתרון. בואו נחזור שנייה, נעשה עוד פעם ווינדו, נגיד כאן, שתראו איך זה נראה, פריוויו, ואז אני רואה את הקווים שעשיתי בעבה, עמודים בעבה, וכל האדריכלות חלשה. זה יתרון, אני משתמש בזה כשאני, נגיד, רוצה להדפיס... להראות לאדריכל אה, איך זה נראה, כאילו להדפיס את הקונסטרוקציה שלי על האדריכלות, ואני משתמש גם ב-X חיפים האלו ובטרנספריסיק כשאני עושה פיתוח, כדי להראות פשוט אה, קלונצאות דיפון, קירות תומכים. זה מאוד מאוד נוח להראות את, ה את השטח, את הפיתוח הקיים, ולהראות את הקונסטרוקציה שלנו, מה אנחנו הולכים לבנות באזור. אה, נראה לי שעברנו על כל הנושאים ועל כל ה... המאפיינים של האקס סריפים, אז <סמע> אמרתי לעזור, שיהיה אחלה יום.